מה גלנט, נהיית לארג' על חשבוננו וגיבור מול עדשת המצלמה. בוא תסתכל לחיילים שלנו בג'באליה, שחברים שלהם נפלו אתמול. תסתכל להם בעיניים ותסביר להם שהם נפלו למען הקמת מדינה פלסטינית. בוא לאוהל פורום גבורה למשפחות השכולות ותגיד להם שהילדים שלהם נפלו להגנת העם והארץ הפלסטינית המומצאת. שאנחנו, הצבא של הבלתי מעורבים בעזה, אלה שנכנסו בדילוגים על קביים לאנוס ולשחוט ולגנוב כרטיסי אשראי ומקסים חוד דשא. במקום להיות עסוק במלחמת העצמאות שלנו, לתת גב לראש הממשלה שלך, לטפל בצפון, בדרום, באיוש, באיראן, במקום להיות חלק מהמפלגה אליה נבחרת בבחירות דמוקרטיות כדי ליישם מדיניות, אתה חושב פוליטיקה ומדברר את ארצות הברית, עסוק במינויים יחד עם הרצי. לא שאנחנו מופתעים, אנחנו עדיין זוכרים את הדקירה בגב שהזדרזת לדקור עוד בשנה של הרפורמה, בזמן שראש הממשלה שלך לא היה בארץ, את השתיקה המתממת שלך, בזמן שהרמטכ"ל הכושל שלנו, הרצי הלוי, עסוק בעיצומה של מלחמה במה שחשוב לו באמת, בלאייש את דור המפקדים הבא באנשים שלכם, הג'ובים, החברויות, בעיקר הקונספציה, להמשיך את מורשת ה-INSS, מדינה פלסטינית, אוסלו בית, מקסטחים, שומרים אחד על השני במקום על חיי אזרחי מדינת ישראל. אם ככה מתנהג דרג ביטחוני אחרי השבעה באוקטובר, עסוק רק בישבן של עצמו, סליחה, אפשר להבין איך קרה השבעה באוקטובר. אנחנו רואים בלייב למי חשוב מה ומי שומר על מה. תודה לכם על זה. זה אומנם נראה כמו התפוררות החברה הישראלית, אבל זה לא. זו החלמה. ויקיצה כואבת משנים של שקר והסתרה, והיא כיליון של האג'נדה שלכם. אתם בוגדים בכל מה שהיה קדוש לכם, הדמוקרטיה הקדושה, צבא העם הקדוש. הכל עם כוכביות קטנות, מתי מותר לסרב ומתי מותר לרמוס את רצון העם. תודה לכם על החשיפה המהממת הזו, הישר מהמקפצה. מדברים אל מי שכדאי לדבר במדינת ישראל, אומרים את הדברים הנכונים כדי לקבל את החיבוק. מהתקשורת, מבגץ, מהיועמ"שית, העם, העם לא חשוב. אבל העם רואה ויודע, וידיעת מחלה היא חצי תרופה. ואנחנו, גלנט, בדרך להחלים. תודה לך.